אני כל כך שמח לראות אתכם, אתם לא מאמינים, הייתי פה חודשיים במוזיאון לבד, מחפש מישהו להדריך, מדהים שבאתם, איזה כיף, בואו, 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 תיכנסו, תראו איך המוזיאון התגעגע אליכם, בואו. אני אקח אתכם למקום מיוחד, מקום שאפילו כשתגיעו למוזיאון לא בטוח שתוכלו להגיע אליו, המקום אולי הכי חשוב במוזיאון. אנחנו הולכים, בואו אחריי. אנחנו הולכים לבית המלאכה, המקום שבו בונים ומתכננים את כל המוצגים של המוזיאון. אני רואה פה את אורי סיני, מנהל בית המלאכה. איזה יופי, מה שלומך אורי? אהלן, מה נשמע? בסדר גמור. רציתי לשאול אותך, המקום הזה כל כך מדהים, יש בו כל כך הרבה כלים. אולי אתה יכול לספר לנו על כמה מהכלים שיש פה, אולי כמה כלים מיוחדים שאתה יכול להראות לנו? יש לנו המון כלים להמון דברים, כי אנחנו עושים באמת דברים נורא מגוונים. מאלקטרוניקה עד עיבוד סבבי, נגרות, מסגרות. יש לנו מהפלייר הפשוט הזה עד אם רוצים לעשות חורים מרובעים. וואו, נראה טוב. זה בעצם מטוטלת שבונים פה הכל, ועכשיו אתם רואים, יש פה גם ברזל, יש פה גם מתכת. מוצגים אחרים יש גם אלקטרוניקה וחשמל, זה מוצג דווקא, לא? המטוטלת הזאת עובדת בעצם על שפיכה של חול. למצוא את החול הספציפי הזה שהוא מספיק נשפך בקלות ולא נדבק, והצבע שלו לבן, זה תהליך ככה מורכב, ככה בודקים המון סוגי חול, והמון, ונגיד החור שבפקק פה, פה זה נשפך. רואים, להגיע לקוטר של החור הזה צריכים להתחיל מחור גדול וחור קטן מאוד ואז החול נתקע עד שמוצאים בדיוק את החור האופטימלי זה לוקח זמן. זה בעצם החול שנשפך מצייר את הציורים של התנועה של המטוטלת. וואו, יפה מאוד. כן. עכשיו המשחקים פה זה יש פה שני צירים ואז מייצר צורות מאוד מעניינות שנקראות צורות ליסאז'ו שזה מורכב בעצם מציר X וציר Y. זאת אומרת, זו תנועה בכיוון הזה וגם בכיוון הזה ביחד. כן, כן. אוקיי. וזה מייצר צורות מעניינות. זה עדיין לא, אנחנו צריכים לשחק עוד עם האורחים של הצירים ואז בסוף זה יוצא דברים מאוד יפים. יפה. רק אני אציג אותך אולי, אמיר בן שלום, הוא המהנדס ומפתח המוצגים של המוזיאון. שלום אמיר, אנחנו חושבים שהצטרפת. משהו מקולקל, אני צריך לתקן אותו. מעולה. אז רגע, לפני זה, או שכבר תיקנת. אתה יכול להראות לנו עוד מוצג אולי או... אני חושב שראיתם את המטוטלת של החול. ראיתם את המטוטלת של החול, כן. אבי הקדמון או המוצג הראשון שלנו, שזה המוטלת שמציירת. ואיך היא מציירת בעצם? יש לנו חומר שהוא רגיש לאור סגול, וכשאנחנו מאירים עליו עם אור שנמצא כאן, הוא מצייר עליו וצובע. ואנחנו נראה לכם את זה גם בדוגמה, אבל אני יכול גם לצייר עם פנס כאן. ולכתוב. אם אתם רוצים לראות את אב טיפוס... אוקיי, כן, אנחנו נשמח רק, אבל רק רציתי... להבהיר את זה שבעצם אין פה שום דבר שנוגע במשטח, כן. נכון? זה פשוט מגיב לאור כן. ומשנה את הצבע. איזה מטוטלת יפה. בואו נראה את האב טיפוס. האב טיפוס שעשינו. ובעצם כשאנחנו בונים מוצג, אנחנו מתחילים תמיד באיזשהו דגם קטן, ויש פה את אותו פנס שמאיר ומצייר. כמו שאורי אמר, הוא מחובר בשני צירים, והקצב של הנדנות בשני הצירים טיפה שונה, ואז מקבלים את אותם... צורות ליסאז'ו, שזה יכול להיות קו ישר או אליפסה. זה צורות שמורכבות בעצם מתנודה בשני צירים, בציר X ובציר Y, אבל לא בקצב קבוע. מי שלמד פיזיקה ויודע שהקצב של התנודה תלוי באורך המטוטלת, אז כאן יש לנו בעצם שני צירים, ציר אחד שהוא למעלה, זה העוקצים העליונים, וזה קובע את הנדנות בכיוון הזה. ציר אחד יותר ארוך. וזה טיפה יותר ארוך. והציר השני נמצא למטה יותר, והוא קובע את הנדנות בקצב הזה. אז בקצב... ימינה שמאלה זה טיפה יותר מהיר מאשר למעלה למטה, והתוצאה היא באמת השילוב של תנועה שמשתנה מציר X לציר Y. וואו, יפה מאוד. אוקיי, אורי, אני שמעתי שאתה בדיוק היית באמצע לעבוד על מוצג מאוד מאוד מעניין, נוכל לבוא איתך לראות אותו אולי? כן, אנחנו עכשיו מתחזקים, חוץ מזה שאנחנו בונים מוצגים, אנחנו גם מתחזקים אותם, כי יש המון, המון בלייקים, מותר בהכל לגעת. אז אנחנו נלך
מין פסל מוצג שהוא נורא יפה, אחד האהובים עליי. איזה יופי, אורי, רגע, זה לא אמור להיות בדרך כלל למעלה? כן, זה למעלה, ואנחנו, יש לנו שם מנוף קטן, כשאנחנו רוצים לתחזק את זה, וגם לנקות את זה. מרים את זה? כן, ואז אנחנו מורידים את זה, זה מנוף חשמלי, מורידים, ואז אפשר פה לטפל. הרבה פעמים הרצועות פה נופלות, גם יש פה המון אבק, אז מנקים אבק. כי הוא נכנס למסבים ופוגע בהם. אוקיי. אז יש כל הזמן עבודה. יש פה גלגלים שמחוברים למנוע, כמו שראינו קודם במחרטה, זה דברים שאפשר לעשות במחרטה. ויש לעומת זאת פה גלגל אופניים עם שרשרת. זה ממש נראה כמו אופניים קטנות. כן, שזה בעצם אופניים קטנות. וזה שתי צורות שאפשר להניע גלגלים. בעצם מה אתה הולך לעשות עכשיו? אנחנו הולכים להעלות את זה. נוכל לראות? כן, יאללה. Okay. אני אעלה למעלה ואני אגיד לך. מעולה, בסדר. אז אני בינתיים אולי אספר טיפה לצופים על הפסל היפה הזה. חלק מהפסל הוא בובות עץ מאוד מאוד יפות שהאמן הכין, ממש גילף בעצמו בעץ. וחלק מהבובות הם על פי דמויות מאוד חשובות מעולם המדע, למשל, אתם רואים את האיש החמוד פה עם השפם שמנגן בכינור, זה אלברט איינשטיין, הפיזיקאי המפורסם. ואם נלך מסביב, נוכל לראות עוד דמות מעניינת. נסתכל פה למעלה, האיש עם הזקן הלבן, זה ליאונרדו דה וינצ'י, הצייר והממציא האיטלקי המפורסם, שגם יש לנו עכשיו תערוכה במוזיאון, אם הוא פתח בקרוב, אני מקווה שתבואו ותוכלו לראות את התערוכה. וכאן מקדימה, הרב חובל של כל הפסל הזה הוא פיטר הילמן, האיש שבעצם הגע את מוזיאון המדע והיה המנהל שלו בשנים הראשונות. אתם רואים שכאן הוא בתפקיד הרב חובל, נראה מאוד מאוד מלחיץ, במציאות הוא לא היה כל כך מלחיץ. וגם אפילו יש כאן בובות שהן דיוקן עצמי של האמן עצמו. אפשר לראות כאן את האמן עצמו רוכב על אופניים וקורא ספר, רואים אותו שוכב ובוהה בעכביש. אז שרמנקה עולה והפסל עולה. כן, נראה לי שיהיה עוד טיפה, עוד טיפה. עוד, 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 עוד. אוקיי, אולי תעצור רק רגע, כי יש פה עוד חלק אחד שאפשר לחבר. את דמות הצנחן, דמות הצנחן של ליאונרדו דה וינצ'י, אני מחבר אותה חזרה אל הפסל. הנה. אוקיי, זהו, נראה לי שאפשר לעלות. תודה רבה, אורי. אנחנו ממשיכים עכשיו לכמה ניסויים מדעיים. אוויר נמצא כל הזמן מסביבנו, אנחנו לא רואים אותו, כמעט לא מרגישים אותו, אלא אם כן הוא מתחיל לזוז בצורה מהירה, ואז אנחנו קוראים לו רוח. ולכן הבאתי לכאן תותח רוח ענקי, מין פח גדול שיש לו מין יריעת גומי כזאת שאפשר להזיז, ואז זה דוחף הרבה הרבה אוויר ומוציא רוח מאוד מאוד חזקה. אבל לפני שנראה בתותח רוח, אני רוצה לצבוע את האוויר. כן, כן, לצבוע את האוויר. איך עושים את זה? יש לי כאן מכונת השן, מכונה שמוציאה מין ערפל כזה, לא מזיק, שמותר לנשום. אני אכניס את הערפל לתוך התותח שלנו, ואז ננסה לפגוע במגדל הכוסות שיש לי כאן. אוקיי, אז אני ממלא את התותח, המון המון השן אל תוך התותח, יפה. העשן הזה בעצם יראה לנו את המסלול של האוויר, אתם מוכנים? 3, 4, ו... בום! ייי! ועכשיו בואו תראו איזה יופי. רואים את הטבעות? איזה מדהים. האוויר נדחס דרך החור, הפתח הקטן הזה, מתחכך בדפנות ועושה טבעת מושלמת שעפה לנו. ממש ממש רחוק. תראו כמה התותח הזה חזק. נהדר, אני אוהב אוויר, איזה יופי. אני רוצה להראות לכם שהאוויר יש לו כוח לא רק שמעיפים אותו בעוצמה, אלא גם כשהוא סתם מסביבנו. מסתבר שהאוויר כל הזמן נוחץ עלינו בצורה מאוד מאוד חזקה. בואו נעשה ניסוי שיראה את זה. יש לי כאן מקל עץ קטן, מקל בלזה. אני שם אותו על השולחן ועכשיו אני רוצה לשבור אותו במכת קראטה. יש לי גם חגורה שחורה בקראטה, אני מאוד מיומן באומנויות לחימה. בואו ננסה, מוכנים? 3, 4, היה! אתם בטח אומרים לעצמכם שאני צריך להחזיק את המקל, נכון? כדי שלא יעוף. אז בואו נשים משהו על המקל. אולי חתיכת עיתון. מה אתם אומרים? זה רעיון טוב? זה מספיק בשביל להחזיק את המקל?
בואו ננסה. אני שם את העיתון על המקל, פורס אותו היטב. אוקיי, יישבר או לא יישבר? מה אתם אומרים? בואו נבדוק את זה. היה! נשבר! חברים, העיתון עזר לשבור את המקל. מה קורה כאן? בואו ננסה את זה שוב. הפעם אבל עם אותו עיתון, בואו ניקח את המקל הזה, אותו עיתון, אבל כשהוא מקומט. אוקיי, אותו משקל של עיתון, אבל הפעם הוא מקומט ולא פרוס. מה יקרה עכשיו? האם המקל יישבר או לא? אני לא שומע, מה אתם אומרים? אוקיי, בואו ננסה, 3-4. הנה, נשים את זה כאן היטב. ו! כשהעיתון פרוס, האוויר לוחץ עליו, יש לו שטח גדול, ויש הרבה לחץ של האוויר והרבה לחץ. מדענים גילו ובדקו, בדקו וגילו, שעל כל סנטימטר רבוע של עיתון מופעל לחץ של קילו אחד, לחץ ששווה למשקל של אריזת סוכר, או קמח, או מלח, או משהו כזה. כל סנטימטר אחד כזה. אז תחשבו כמה לחץ פועל על עיתון שלם. הרבה מאוד כוח, כמעט כמו משקל של פיל קטן או משהו כזה, וזה מה שעזר לשבור את המקל. אוקיי, עכשיו, מה יקרה אם לחץ האוויר הזה לא יפעל, אם לא יהיה מסביבנו לחץ של אוויר? בואו נבדוק את זה בניסוי הבא. אז יש לי כאן מכונה שקוראים לה מכונת וקום. היא בעצם שואבת את האוויר, כמו שואב אבק. היה, אך. ואנחנו נשאב את האוויר מתוך המיכל הזה, שנקרא פעמון וקום. אז בואו נכניס פנימה משהו, כדי שנוכל לראות מה קורה. נכניס שם בלון קטן. נכניס את הבלון אל תוך מכונת הוואקום, אל תוך פעמון הוואקום, ונתחיל לשאוב את האוויר מסביב, ונראה מה קורה לבלון. תחשבו בינתיים בבית, מה יכול לקרות אם אנחנו מבטלים את כל הלחץ האדיר הזה של האוויר מסביב? מה יקרה לבלון? בואו ננסה. אוקיי, אני מתחיל לשאוב את האוויר עכשיו. מה קורה לבלון? אני מקווה שאתם מצליחים לראות שהבלון הולך וגדל. הנפח שלו הולך וגדל, וזה בגלל שביטלנו את הלחץ, לחץ האוויר שיש מסביבו, וכל מה שפועל עכשיו זה הלחץ מבפנים, הלחץ של האוויר שלוחץ כלפי חוץ. תראו, תראו כמה הבלון גדל, זה מדהים, נכון? בלון סגור, מתנפח. רגע, בואו נעצור את זה רגע שנוכל לראות. נוכל לראות אותו. תראו כמה הבלון גדל, זה מדהים. ומה יקרה עכשיו אם אני אחזיר את כל האוויר ששאבנו? מה אתם אומרים? בואו ננסה. 3-4 ו... הבלון התכווץ. חברים, הבלון חזר לגודל המקורי שלו. בסדר, הלחץ חזר, הבלון התכווץ. נהדר, יפה מאוד. עכשיו אני רוצה לדבר איתכם על מה יש בתוך האוויר, ממה מורכב האוויר. מסתבר שהאוויר מורכב מכמה גזים, מכמה חומרים, הוא תערובת, ואחד החומרים המרתקים שיש בתוכו זה חנקן. זה גז שאנחנו לא רואים, לא מרגישים, אבל הוא מרכיב 80% מהאוויר. זאת אומרת, רוב האוויר זה חנקן, ויש לי כאן חנקן נוזלי. חנקן נוזלי זה בעצם החנקן מהאוויר שקיררו אותו לטמפרטורה מאוד מאוד נמוכה, ואנחנו יכולים לראות אותו בזכות זה שהוא נוזל. אז בואו נסתכל רגע מה קורה פה. מגניב. בואו ניקח קצת חנקן בקוס, אני נזהר לא לגעת בו עם היד, ותכף תבינו למה. אוקיי, הנה החנקן הנוזלי. אל תדאגו, אני בא אליכם. תראו איזה יופי. החנקן הנוזלי נראה ממש דומה למים, נכון? אבל כשאנחנו מסתכלים עליו טוב, אנחנו רואים פתאום שיש עדים שיוצאים ממנו, שיורדים למטה. בדרך כלל, אם אנחנו מרתיחים מים בקומקום, העדים עולים למעלה, העדים של חום עולים למעלה. כאן העדים יורדים מיד למטה. מה שמרמז לנו שהחומר הזה הוא מאוד מאוד קר, ובאמת, הטמפרטורה שלו היא כמעט מינוס 200 מעלות. בסדר? במקפיא שלנו, הטמפרטורה היא בערך מינוס 18 מעלות, והטמפרטורה של החומר הזה היא מינוס 200 מעלות. אז תבינו כמה החומר הזה קר. אם אני אגע טיפה אפילו בקוס, אולי תוכלו לראות שהוא מתחיל לבעבע, הוא מתחיל לרתוח יותר. זאת אומרת, מספיקה, החום של האצבע שלי מספיק בשביל להרתיח את החומר הזה. ועכשיו, מה יקרה אם אני אשפוך את החנקן הנוזלי על הרצפה, שהיא כל כך הרבה יותר חמה מהחנקן הנוזלי, וגם האוויר מסביב?
אוקיי, בואו נבדוק את זה. 3, 4, ו... נעלם, החנקן נעלם. אין פה שום שלולית ושום דבר. החנקן פשוט הפך לגז וחזר לאוויר. יפה מאוד, אוקיי. בואו נעשה עוד ניסוי עם החנקן הנוזלי. מה יקרה אם אני אקח בלון ארוך, מלא באוויר, ואכניס אותו לתוך החומר הקר הזה למינוס 200 מעלות? בואו נבדוק את זה. מה קורה לו? וואו! מה זה? בואו נוציא אותו רגע ונראה מה יקרה. בלון, צא החוצה. אתם מצליחים לראות את הבלון? הוא זז מעצמו. אימאלה. הוא מתנפח מעצמו, מה קורה פה? אולי יש פה שדים ורוחות במוזיאון. מדהים, נכון? חברים, אז מה שקורה פה, האוויר עצמו התכווץ כשהכנסנו אותו לך... אימאלה! גם זה קורה בניסויים. אז ראינו שהאוויר עצמו התכווץ, הבלון נהיה ממש ממש קטן, וכשהוצאנו אותו החוצה לטמפרטורה הרגילה, האוויר התחיל להתנפח ופוצץ את הבלון. קורה. אוקיי. עכשיו נעבור לבלון בלי אוויר, בסדר? ניקח בלון גמיש, רגיל, ונזרוק אותו לתוך החנקן הנוזלי. בואו נזרוק עוד אחד. אוקיי. ועכשיו אני אשים אחד מהם על השולחן וניתן לו להתחמם בנחת. את השני אני אזרוק על הרצפה ואנסה לדרוך עליו בכוח, סתם כי זה כיף. בואו נבדוק מה יקרה. וגם כי זה ניסוי מדעי. אוקיי. מוכנים? 3, 4. מזל טוב! הבלון התרסק לגמרי, כאילו היה עשוי מזכוכית. בזכות הקור של החנקן הנוזלי, הוא איבד את תכונות הגמישות שלו והתרסק לגמרי. מדהים, נכון? מה? אני לא שומע אתכם. אוקיי. בכל מקרה, הבלון הזה הולך ומפשיר לאט לאט, אותו אני לא ארסק, ואנחנו יכולים לראות שלאט לאט הוא חוזר לתכונות הקודמות שלו, והוא גמיש, כמו קודם, אתם רואים? הוא לא נהרס בעצם. הוא הפשיר והוא חזר לגמישות הקודמת שלו. יפה, עכשיו אני רוצה להראות לכם משהו, שכשאנחנו מכניסים אותו לחנקן הנוזלי, הוא כבר לא יכול לחזור לעצמו, זה משהו מהחי. כל דבר שנכניס לחנקן הנוזלי מהחי, חתיכה של עלה או צמח או משהו כזה, זה פשוט יערוס את זה. בואו ניקח ורד מהגינה ונכניס אותו לחנקן הנוזלי. מה אתם אומרים, מה יקרה? שכבר קצת גיליתי לכם. אוקיי, בואו נכניס את זה פנימה. אני מוציא אותו החוצה. אוקיי. אז קודם כל, באמת הוורד, כמו הבלון, הוא איבד את הגמישות שלו ואפשר קצת לפורר אותו. אבל גם אחרי שהוא יפשיר, הוא בעצם כבר לא יחזור לעצמו, כי בתוך התאים של הורדים, בתוך תאים של יצורים חיים יש מים, וכשהמים קופאים הם מתרחבים דווקא, לא כמו הבלון שראינו שהתכווץ, המים מתרחבים. הם החומר היחיד בעצם שמתרחב כשמקררים אותו. וכשהם מתרחבים בתוך התא, הם הורסים את התא, לכן הוורד כבר לא יחזור לעצמו. אוקיי, טוב, אז בואו רגע, אנחנו נסיים כרגע עם החנקן הנוזלי. אני רוצה טיפה לשבת, לנוח, אולי יש פה איזה כיסא מדעי, שנייה אחת. או, זה נראה לי טוב. מה? נו באמת. כל הכיסאות במוזיאון חייבים להיות איזה ניסוי מדעי, אפשר לשבת פשוט לנוח. תראו מה זה, כיסא עם מסמר. אתם הייתם יושבים על דבר כזה? אני לא הולך לשבת על זה, אבל אולי כן, נשים על זה בלון. 3, 4, אימאלה. 3, 4, ו... אך, התפוצץ. טוב שלא ישבתי על זה. אולי יש פה משהו אחר לשבת עליו? אוקיי, זה נראה לי יותר טוב. 300 מסמרים. מה אתם אומרים, מה יותר כואב, לשבת על מסמר אחד או על 300 מסמרים? זה נראה לי פי 300 יותר כואב, לא? אוקיי, אנחנו נבדוק את זה. אנחנו נבדוק את זה אחר כך, בסדר? בינתיים נלך למקום מדהים, מעבדת המייק, מקום שיש בו מכשירים משוכללים ומתוחכמים. נלך לפגוש שם את אלעד ונראה מה הוא זומם שם. אז בואו אחריי. רגע, לפני שאנחנו הולכים למעבדת המייק, אני חייב שנייה, להדריך אתכם על המוצג הזה. מוצג מדהים, אחד האהובים עליי.
הכדור המרחף. אם אתם באים למוזיאון, אתם חייבים, חייבים להתנסות במוצג הזה. תראו איזה יופי, יש לי כאן זרם של אוויר, נכון שאמרתי שאני מת על אוויר ועשינו מלא ניסויים על אוויר? אז הנה עוד אחד, זרם של אוויר שמרים את הכדור למעלה ומחזיק אותו מרחף באוויר, מה יותר מגניב מזה? אפילו כשאני מטה את זה באלכסון, הכדור עדיין לא נופל, איך זה יכול להיות? אז בואו ננסה שוב לראות את התנועה של האוויר בעזרת איזשהו חומר אחר. הפעם אני משתמש בחוץ של צמר. אני אקח חוץ של צמר, אני אתן לו לעוף ונראה איפה האוויר עובר. אוקיי, אתם מצליחים לראות את החוץ? אל תתבשו, אתם יכולים להתקרב. אז תראו את החוט, הוא עובר מסביב לבלון, נכון? עוקף אותו, סליחה, מסביב לכדור, ועובר לצד השני. ובאמת האוויר עוטף את הכדור מכל הצדדים בזרימה מאוד מאוד מהירה, הופ, בזרימה מאוד מאוד מהירה כלפי מעלה, ומה שגילו זה שאוויר זורם מאוד מאוד מהר לכיוון אחד, אז הוא מושך אליו אוויר מהצדדים, זאת אומרת הוא יוצר לחץ נמוך והאוויר מסביב מגיע בכיוון הזה, וככה בעצם הכדור תקוע במין שרבול של אוויר והוא לא יכול ליפול. נהדר! עכשיו בואו ננסה לשים עוד כל מיני דברים על הכדור המרחף, גם אתם כשתגיעו תוכלו להתנסות במוצג הזה. אוי זה נעים! בואו ננסה למשל כדור יותר קטן שעשוי גם מחומר אחר. מרחף, אבל יותר נמוך. תודה. מה יקרה שאני אשים אותו כדור אבל עם חורים? בואו נבדוק. מרחף דווקא יותר גבוה. מעניין. תחשבו למה זה קורה. מה לעדכם, קובייה יכולה לרחף? משהו שהוא לא כדור? כנראה שלא. אוקיי, מה עוד ננסה? כדור מעץ. מרחף ממש ממש נמוך. בסדר? ואפשר להמשיך ולנסות. אפשר לשים למשל בלון. בואו נראה מה יקרה עם הבלון. נחמד. תודה. אז הוא מרחף קצת גבוה מדי ובורח מעמוד האוויר, אז אפשר לעזור לו, אפשר להוסיף לו משקל. למשל, בצורה של טוש. בואו נראה מה קורה עכשיו. נהדר, בלון עם טוש. אתם רואים שהוא עכשיו אף יותר נמוך והוא נשאר על עמוד האוויר. אתם מוזמנים לעשות את זה בבית עם פן או פה במוזיאון עם כל מיני חפצים, אבל לא להגזים, אה? יופי. עכשיו, בואו נמשיך לעוד מוצג אחד לפני שאנחנו מגיעים לאלעד במעבדת המייק. בואו, אני חייב להראות לכם את מגלגלים כספים. מגלגלים כספים הוא מוצג מדהים, מדובר במשפך שחור וענקי שבולע מטבעות. הנה יש לי כאן במקרה קצת כסף קטן מהמכונה של הארטיקים. אני זורק את המטבע, מה יקרה? פשוט נפל, נכון? זה לא מפתיע, כוח המשיכה מושך אותו למטה והוא נופל, מצטרף לכל החברים שלו. המטבעות והגולות למטה והמסטיקים וכל מיני דברים כאלה. עכשיו אבל יש כאן מגלצ'ה קטנה שמיועדת למטבעות. תראו, ממש לונה פארק של מטבעות. אני שם פה את המטבע, עוזב ובואו נראה מה יקרה. אז תראו איזה יופי, המטבע כבר לא סתם נופל, אלא הוא מתחיל להתגלגל כמו גלגל. הוא עושה סיבובים יותר ויותר קטנים ויותר ויותר מהירים. הוא צובר מהירות, וכשהוא מתקרב ממש למטה, אנחנו כבר בקושי נראה אותו מרוב שהוא מסתובב מהר. הוא לא נופל, הוא מסתובב בצורה אופקית על המשפך. איך זה קורה? בזכות מהירות הסיבוב שלו, הוא נצמד למשפך, ובעצם ככה הוא מתנגד לכוח המשיכה. קוראים לכוח הזה הכוח הצנטריפוגלי, או כוח הסיבוב. זה קצת דומה לאנשים שרוכבים על אופנוע מאוד מאוד מהר בחדר עגול, ומסוגלים לנסוע על הקירות. איך הם לא נופלים? כי הם נצמדים לקירות מרוב המהירות של הסיבוב. איזה יופי, כוח צנטריפוגלי. זה כוח מדהים, אולי אתם מרגישים את זה לפעמים כשאתם נוסעים אבא ואמא באוטו ופתאום הם פונים חזק ימינה, שמאלה, ואתם נצמדים לצד השני, מועכים את האחים שלכם. אז זה כוח הסיבוב. יפה. טוב, עכשיו נראה לי שכבר הגיע הזמן
להמשיך למעבד את המייק. מה שלומך, אלעד? אלן, שמוליק, איזה כיף שבאת. מה, הבאת איתך את כל האינטרנט? הבאתי את כל האינטרנט איתי. אנחנו מתגעגעים אליכם, תבואו כבר, אנחנו סגורים כל כך הרבה זמן, אבל אתה יודע משהו? זה ממש טוב שבאת, כי אני בדיוק צריך את העזרה שלך. אה, מעולה. אז בוא, אני רוצה להראות לך מה אנחנו עושים. עכשיו, אנחנו נמצאים במקום, אתה יודע שכמו שבמוזיאון אנחנו נורא אוהבים להציג עקרונות של מדע וטכנולוגיה בכל מיני דרכים חווייתיות, אז פה במקום הזה אנחנו אוהבים לעשות את זה כשהמבקרים עושים את זה בפועל בעצמם. אז אומרת, פה המבקרים בונים דברים בעצמם? כן, בוא אני אתן לך דוגמה. אוקיי. הנה, אנחנו רוצים עכשיו לבנות ביחד איזשהו שולחן מרחף, שמה שיחזיק אותו ביחד, כן, זה חוטים. אתה חושב שחוטים יצליחו להחזיק את הדבר הזה? אתה תעזור לי, כי זה באמת עבודה שצריך בשתי זוגות ידיים. מה אני צריך לעשות? אז תחזיק את זה פה, בדיוק, ועכשיו אנחנו נשחיל את החוט. לא ראיתם דבר כזה. כן, איפה, שים לב, אני שמתי את החוט המרכזי, עכשיו אנחנו ננסה, מצוין כשאתה פה ועוזר לי. עבדתי בזמן. ננסה, כן, להרכיב ולהשחיל פה את כל החוטים האחרים, שאני כבר חתכתי מראש, אבל רק חיכיתי שתבוא. אוקיי. ועכשיו אנחנו נראה אם נצליח לגרום לשולחן הזה לרחף. תודה רבה. את החוט האחרון אני כבר יכול להסתדר בעצמי. וואו. את הדבר הזה אני הכנתי בעזרת מדפסת תלת מימד. אתם רוצים לבוא לראות את המדפסת? בטח. מה זה מדפסת תלת מימד? זה טכנולוגיה נורא נורא מעניינת של ייצור. בואו, אפשר לראות אחת פה עובדת, ויש לי עוד כמה בסדה. זה הפתעה. די, אתה מכין לי הפתעה? אני מכין לך הפתעה. אפשר לנסות לנחש מה רואים פה במדפסת, ובסוף אני אשאיר לך את זה מכתב אהבה. כשתצא מהמוזיאון, אז שווה לחכות. תישארו איתנו. תצטרפו אלינו, כן, תהיו איתנו, ואנחנו בסוף גם נגלה. אפשר לראות שבעצם יש כאן, נכון, חוט שעשוי מפלסטיק, מסוג של פלסטיק, שהוא מתחמם כאן והוא ניתח, ובעצם אנחנו מיישמים אותו שכבה אחרי שכבה, כל פעם אנחנו עושים שכבה אחת, ואז המדפסת עולה קצת, ואנחנו עושים את השכבה הבאה, ככה לאט לאט אנחנו מקבלים מודל שהוא תלת-ממדי, וזו טכנולוגיה מדהימה. אפשר לעשות איתה המון המון דברים, למשל, דברים שאפשר לעשות רק בטכנולוגיה הזאת, אז יש לי כאן דבר שהדפסתי אותו בצורה הזאת כחתיכה אחת, אבל מה שמדהים זה שיש פה בכלל מנגנון שלם בפנים, ככה זה יצא מהמדפסת? ככה זה יצא מהמדפסת, ניתקתי את זה, קצת שיחקתי וזהו, בלי הרכבה ובלי כלום. אין טכנולוגיות שיכולות לעשות דברים כאלה, למעט הדפסה תלת-ממדית או באמצעים מאוד מאוד מסובכים. אז בוא נשים את זה בחזרה במקום. יש לי פה עוד המון דברים מעניינים להראות לך, אבל מה שככה מעניין אותנו בתקופה האחרונה, המוזיאון היה סגור בגלל הקורונה, כמו שוודאי רובכם הייתם בבית וחיכיתם שהדבר הזה יעבור. אנחנו כאן במוזיאון התחברנו לקבוצה מאוד מאוד מגוונת ומעניינת של מייקרים, אנשים שבונים דברים בעצמם בידיים, שהתגייסו כולם כדי לעזור לצוותים רפואיים. בתחילת הדרך היה מחסור מאוד גדול של ציוד מגן לצוותים רפואיים, ואנחנו יחד עם, באמת היה לנו את הזכות להיות יחד עם קבוצה מאוד מאוד מעניינת של אנשים ולארגן להם את זה. אז מה שעשינו, אנחנו הדפסנו במדפסת מסכות. אז איך זה קורה? אז אנחנו הדפסנו... מסכות במדפסת? בדיוק, הדפסנו את הקשתות האלה שבעצם מחזיקות את שמתחברות למצח, במגדל. אחר כך אנחנו הפרדנו אותם ליחידות בודדות. והדבר הבא שאנחנו צריכים זה איזשהו שקף שיחסה את הפנים. את זה יש לנו פה את השקפים האלה. אתה רוצה לבוא לעזור לי? ברור. מסוגל? מחזיק? להחזיק. כן, מחזיק. ואנחנו פה מייצרים חורים. חורים בשקף. ועכשיו, אם בעזרת ה... זה הופך לכיסוי הזה של הקורונה. בדיוק. עכשיו, זה לא מחליף מסיכת פנים רגילה, אבל צוותים רפואיים שצריכים לבוא במגע יום-יום עם חולים, עם קורונה או עם סיכון לקורונה, הדבר הזה יכול מאוד מאוד לעזור להם. תודה רבה. אז בואו נראה את זה קורה. כן. ובבקשה. נהדר. לא יומן, מה, אז פסם את זה פה במקום? פה במקום, אנחנו הוצאנו, וזה הגיע לבתי חולים. ואני רציתי להראות לך עוד משהו, כל העניין הזה של המסכות היה מאוד מאוד חזק אצלנו בתקופה הזאת, ותמיד מאוד מעצבן שהמסכות חוסמות לך את הפנים. אני רוצה להראות לך מסכה חדשה שהמצאנו כאן במוזיאון. בוא תראה. אוקיי? אוי, זה נראה נוח. זה מאוד נוח, זה קופסת קרטון. בוא תראה, מרכיבים את זה מעל הראש שלך. שלי דווקא? כן, ודאי. שלי, אוקיי. ואם אתה תסתכל אל המסכה... זה מרק לי את האף. אוקיי? זה לא רק שזה מסתיר לך את הפנים, זה מגדיל לך את הפנים, אז אתה יכול ממש ככה להסתובב עם הדבר הזה ברחוב, והפנים שלך יגדלו, וזה גם מגן מצוין.
אחת המסכות הנוחות שלבשתי. בטח. רגע, אז מה זה המסכה הזו? אז למעשה יש כאן עדשה, אוקיי? כמו עדשה של מיקרוסקופ, רק שהיא גדולה ושטוחה, של זכוכית מגדלת, נכון? רק שהיא גדולה ושטוחה, ולמעשה היא מגדילה את הפנים שלך וגורמת לך לראות מעוות וגדול יותר. זה מסכה מעצימה. יש כאן את המכשיר הזה שזה חותך בלייזר, שמאפשר לו לעשות כל מיני דברים נורא מעניינים. למשל, אני יודע שאתה מאוד מאוד אוהב מלחמת הכוכבים, זה נכון? אז אנחנו בעצם, את הצורה הזאת אנחנו חתכנו, אבל את הצורות שאנחנו רואים מצוירות, אנחנו צרבנו, זאת אומרת, עשינו את זה בעוצמה הרבה יותר נמוכה. למעשה, המבקרים שלנו עשו את זה, ילדים עשו את זה, ומי שהגיע לכאן יוכל לבוא ולהתנסות בשימוש בחיתוך בלייזר. ויש לנו כאן, מתחת, בתוך הבסיס הזה, פס לדים, שמאיר לתוך הפרספקס. וכל מקום שהייתה שריטה שהפרספקס סימן, בעצם האור בורח יכול לצאת החוצה ומגיע לעיניים שלנו, וכך אנחנו רואים את הדבר הזה מואר. איזה יופי, אנחנו רואים את זה. זה ילד מאוד מאוד מוכשר עשה, ואנחנו כמובן עושים פה דברים מאוד מאוד מעניינים. אני מחכה באמת שכל הילדים יבואו לפה, ושכל המבקרים שלנו באופן כללי, אנחנו עושים פה דברים מאוד מאוד כיפים, מאוד מעניינים. מחכים שתחזרו לכאן, אנחנו כבר מוכנים. ותזכור לקחת את המודל שהכנתי לך בסוף, אני אשאיר לך אותו. כן, בשולחן המודיעין. מעולה. יש? אחלה, תודה רבה. יאללה, ביי, נכון. ביי, להתראות. עכשיו אנחנו נכנסים לתוך תערוכת חשמל, אז בזהירות. בואו נראה עם אמיר שם, עם מוצג השפורפרת של ההתפרקות, מוצג מדהים, בואו, בואו. אנחנו רואים כאן צינור, שבתוכו רואים ניצוץ בעצם, זה ברק. ברק ורוד? זה ברק ורוד, אני יכול לשנות את הצבע שלו. כן, אני יכול לשנות את הצבע שלו ואת הצורה שלו. אוקיי. ובעצם התופעה הזאת שרואים ברקים זה זרם חשמלי שזורם דרך אוויר. אנשים מכירים את זה כבר עשרות אלפי שנה בברקים, אבל זה הטכנולוגיה הראשונה בעצם שהצליחו לייצר אור. לפני מנורות הליבון של אדיסון ובטח לפני מנורות הלד, אז אנשים היו עושים ניצוץ, מנורת קשת זה קרה, והדליקו אור. אוקיי, עשו ברק קטן. כן, עכשיו, אם עושים את זה בגז, בלחץ מתאים ובסוג גז מתאים, אפשר לשלוט על הצבעים ועל הצורות שרואים בפנים. ומה שאנחנו עושים כאן, זה באמת נותנים למבקר להכניס גזים שונים לתוך השפופרת, משאבה ששואבת, שתי אלקטרודות במתח גבוה מאוד של 15,000 וולט, והם יוצרים את התופעות האלה. וגם יש כל מיני תופעות עליו, שאתה רואה, הוא פתאום מנפסים משונים והוא רועד, ויש אזורים שחורים, הוא מופיע במקומות כן, במקומות לא. בעצם אתה כל הזמן מחליף את החומר שאתה מכניס לתוך הצינור. אני מחליף את הגז, והגז גם משנה את הלחץ, כי אני מוסיף גז, אז הלחץ עולה, אני נותן למשאבה לשאוב, הלחץ יורד, ויש פה המון תופעות חשמליות, כי הזרם זורם כל הזמן, אבל יש מקומות שהוא מאיר, יש לנו כאן אזור שחור, אבל גם שם זורם הזרם. אז כל התופעות האלה הן תופעות שקשורות להתפרקות חשמלית, והן הבסיס למנורות הפלורסנט ולמנורות נתרן שרואים בכבישים וברחובות. אוקיי, ונראה מוצג פשוט מפה, אבל הבנתי שמאחורה זה מנגנון עצום, הוא מורכב. כן, הוא אחד המוצגים המסובכים אולי הכי מסובך במוזיאון, אז בואו ניכנס פנימה. אז אם אתם רוצים לראות מה יש בתוך החלל הטכני, אז כמו שאמרתי, אנחנו מכניסים גזים שונים, אז יש כאן סוללה של בלוני גז של הליום וארגון, שזה אגב שמשתמשים, אוויר אנחנו סתם לוקחים מבחוץ, לא צריך. ברזים חשמליים שהלחיצה על הלחצן בעצם פותחת אותם ומזרימה את הגז לתוך השפופרת, שעון שאנחנו רואים בדיוק מה הלך, זירות שהכל תקין, מלא שקעים. בואו ניכנס עוד טיפה פנימה. העדים בפנים זה השמן של המשאבה שבורח לפעמים החוצה. כאן זה הצינור עצמו שבו יש את ההתפרקות החשמלית שראינו קודם, עם שתי אלקטרודות. היא גם, אמנם, לא רק מתח גבוה של 15,000 וולט, אלא גם זרם של כמה מאות מילי אמפרים, בסך הכל נותן הספק של עשרות ולפעמים יותר וטים שזה מתחמם, אז יש לנו כאן מאווררים שלוקחים את החום למעלה. כל המקום הזה גם, אתם מרגישים שהוא די חם, יש מאווררים שמוציאים את החום החוצה. זאת המשאבת וקום ששואבת, אפילו אותה לשנייה, אתם שומעים, היא גם עושה רעש ושואבת החלל. דומה למכונת וקום שהשתמשנו בהדגמה שעשיתי עכשיו. כן. ולמטה יש לנו את ספק המתח הגבוה שיוצר את ההתפרקות החשמלית עצמה. וכל החלל הזה, בשביל להפעיל את אותו מוצג שראיתם מהצד השני, וכל הדברים האלה, כל אחד צריך את החשמל שלו ואת הבקרה שלו, יש לנו פה מלא קווים ושקעים ומוצג מסובך. טוב, אז אנחנו עכשיו, אני אסביר לכם איך בונים את הבנייה המיוחדת שהכנו לכבוד ימי הקורונה.
אתה זוכר שבקורונה הרבה אנשים הסתובבו עם כפפות, ולכן הכנו כלי נגינה, אנחנו הולכים להכין כלי נגינה מיוחד לימי הקורונה, כלי נגינה שנקרא כפפופון. הכפפופון, כלי נגינה נהדר. אז מה צריך בשביל להכין כפפופון? אני מקווה שאתם מכינים את זה בבית. אז קודם כל אנחנו צריכים כפפה אחת, מספריים, קשית, סלוטאפ, וגלילים, גלילים של קרטון, גלילים של מתכת, גלילים של פלסטיק, מה שיש לכם, גם גליל נייר טואלט, זה טוב. אז בואו נתחיל לבנות את הכפפופון. אני אקח את אחד הגלילים, לוקחים כפפה אחת, מלבישים את הכפפה על הגליל בצורה כזאת, מכניסים את זה פנימה, ואז מה שאני רוצה לעשות זה להדק אותם בעזרת הסלוטאפ, כדי שהם יהיו מחוברים חזק ושזה יהיה אטום. שלא יצא אוויר, בסדר? אז אני שם פה סלוטאפ. אתם רואים את זה? סלוטאפ מסביב. עוד חתיכה פה. וככה בשביל לפנק. עוד חתיכה פה מסביב. אם רוצים לבדוק שזה באמת אטום, יש דרך מאוד נחמדה, נושפים בקצה השני של הגליל. בואו נראה אם הכפפה תתנפח. אנחנו צריכים למצוא את הזרת של הכפפה. אז הנה הבוהן, בצד השני זה הזרת. לוקחים את הזרת, חותכים את הקצה, ממש ממש חתך קטן, חור קטן בקצה. וגם אם עשיתם קצת גדול, זה לא נורא. מכניסים את הקשית פנימה. ושוב פעם, מלפפים סלוטאפ מסביב, כדי לאטום את זה. נסגור טוב טוב מסביב. הנה, נראה לי שזה מספיק טוב. ולא תאמינו, הכפפופון מוכן. אוקיי, בואו ננגן בכפפופון, מוכנים? 3, 4, ו... זה לא נשמע משהו, נכון? אולי הוא מקולקל? אתם יודעים מה נזכרתי? נזכרתי שבשביל לעשות צלילים חייבים שמשהו ירעד, חייבים רעד. ופה, כשאני סתם נושף והכפפה ככה, בעצם שום דבר לא רועד. מה שצריך לעשות בשביל שהכפפופון ינגן ויעבוד, צריך טיפה למתוח את הכפפה על הפתח של הגליל, בצורה כזאת, וכשהוא מתוח, האוויר שאני אזרים ירעיד אותו, אני מקווה. בואו ננסה. נהדר, איזה צלילים נהדרים. בא לי לעשות תזמורת. אז תראו, אפשר לבנות כפפונים, כפפפונים בכל מיני גדלים. תנסו לעשות כפפפון מצינור ארוך, כפפפון מצינור קצר, כפפפון מצינור צר או עבה. וכל כפפפון ייתן לכם צליל אחר. למשל, מגה כפפפון, תראו, צינור ארוך ועבה. בואו ננסה אותו רגע. כמובן לא לשכוח למתוח את הכפפה. אני גם עוצר את הרעידות, ואתם רואים שזה משנה את הצליל, איזה כיף. יפה, אז תראו, כשהצינור הוא ארוך או עבה, הצליל הוא נמוך, כמו צליל של דוב, כמו קול של דוב, כזה. ואם הכפפופון הוא קטן, הצליל הוא גבוה, כמו צליל של ציפור או עכבר. בואו ננסה את זה רגע. וואו, זה ממש גבוה. אוקיי, נהדר, אז תנסו בבית להכין כל מיני כפפונים, מכל מיני גלילים, כל מיני חומרים, אפשר לשנות גם את המתיחות של הכפפה, זה גם משפיע על הצליל, ותעלו לפייסבוק שנראה מה הכנתם ונשמע את הצלילים. אוקיי, נהדר, איזה יופי, הכפפופון, מעולה. עכשיו אנחנו נמשיך לעוד כמה ניסויים מדהימים, אנחנו לא יכולים לסיים בלי לעשות כמה טילים של אש, אז בואו אחריי, בואו. אבל לפני שאנחנו ממשיכים לטילים של אש, אנחנו סיימנו בפעם שעברה בכיסא הזה עם ה-300 מסמרים. אז מה אתם אומרים? זה פי 300 יותר כואב ממסמר אחד, או שזה פחות כואב? שאני אנסה לשבת על זה? אני שומע אתכם אומרים כן? אוקיי, טוב, אני אנסה לשבת על זה. אני אקריב את גופי למדע. בואו ננסה. אך, איי,
היה. זה לא כואב. מה זה? זה אפילו די נוח. וואו, איזה מוזר. לשבת על מסמר אחד זה ממש ממש מסוכן, אבל לשבת על 300 זה ממש תענוג. איזה כיף. אז מה קורה פה? רגע, בואו ננסה רגע לשים על זה בלון ונראה מה קורה. בינתיים תחשבו בבית, למה לשבת על 300 זה יותר קל מלשבת על 1. אוקיי, אז בואו ננסה, אני אשים את הבלון בעדינות. המסמרים האלה באמת באמת חדים. בואו נראה מה יקרה. 3, 4, ו... לא התפוצץ. טוב, ננסה שוב יותר חזק. 3, 4, ו... מה זה? תתפוצץ כבר, יא בלון נודניק! לא קורה לו כלום. מה זה? אך. מוזר ביותר. אני אמאך אותו ואלחץ אותו חזק על הכיסא, בואו נראה מה יקרה. מה? לא מתפוצץ. מה קורה פה, חברים? אז המשקל והכוח שאני מפעיל מתחלק על הרבה מסמרים, וככה כל מסמר לוחץ רק טיפה. לעומת מסמר אחד שלוחץ מאוד מאוד חזק במקום אחד. וגם כשאני לוחץ את הבלון חזק, אתם רואים שהוא נמעך, ואפילו נשען על יותר מסמרים, וככה הלחץ מתחלק ליותר מסמרים, וכל מסמר מפעיל פחות לחץ. כמה שזה נשמע מוזר והוא לא מתפוצץ. וככה, רגע, בשביל הכיף, אנחנו גם נשים את זה על מסמר אחד. בואו נבדוק, 3-4. כן, זה בלון שמתפוצץ. עכשיו, הבטחתי לכם שנעבור לטילי אש. אתם זוכרים את האלכוג'ל? עדיין משתמשים בו, האלכוג'ל. אז בתוך האלכוג'ל יש חומר שנקרא אלכוהול, שזה חומר שמפרק את המעטפת של הווירוס קורונה, וגם וירוסים אחרים וחיידקים, בעצם מחסל אותם, וזה מה שטוב בו. אבל האלכוהול הזה הוא גם דליק. אוקיי, אז בואו ננסה רגע לראות עד כמה הוא דליק. כמובן, לא ננסות את זה בבית. אני אשים משקפי מגן, נכין קצת אש. אז בואו נבדוק אם זה דליק או לא. 3, 4, ו... או, ראיתם איך הלהבה גדלה? בואו ננסה את זה שוב. אימאלה! זה ממש דליק, זה מגדיל את האש. לא לנסות את זה בבית. אנחנו נשתמש בחומר הדליק הזה, באלכוהול, בשביל לייצר מנוע של טיל או מנוע של מטוס כאן בתוך המוזיאון. אז קודם כל, אנחנו לא תופסים לשום מקום, נכון? כי אסור. אז נעשה בכאילו. אנחנו שמים כאן את המיכל הזה, אנחנו נמלא אותו באלכוהול, ואנחנו בעצם ניצור פה תערובת של אוויר ושל אלכוהול, של החומר הדליק, ונראה מה קורה כשזורקים גפרור פנימה. אני מכניס קצת אלכוהול פנימה. 1, 2, 3, נראה לי שזה מספיק. נערבב את זה טוב טוב, כדי שיהיה לנו תערובת טובה של אלכוהול ואוויר. יפה, נראה לי שאנחנו מוכנים לניסוי. שנייה אחת, אולי נחבר רגע את האור. יש פה את אליזה. אוקיי. יאללה, 3-4. מנוע של טיל, 3-4 ו... ראיתם את זה? ראיתם את כל האש שיצא החוצה? זה נתן הרבה מאוד כוח לכל המנוע הזה, לעוף חזק, אבל למטה, נכון? בגלל זה זה לא זז, זה אף חזק, אבל השולחן התנגד לתנועה וזה לא זז. כמובן שבמנועים אמיתיים של מטוס או של טיל, זה נמצא באוויר ואז זה נדחף חזק לכיוון השני. אז בואו ננסה את זה עם ניסוי אחר. הפעם אנחנו ניקח בקבוק יותר קטן, נכניס לתוכו קצת מהחומר הדליק, את האלכוהול. 3 שפריצים יספיקו, נערבה ויטב, שיהיה לנו תערובת נחמדה, ונכניס את זה כאן למתקן המיוחד, שהכינו לנו פה מראש. לא לשכוח לשים פקק עם חור קטן. אוקיי, החור הקטן בעצם מגביר את הלחץ של כל העדים והאש שיוצאים החוצה, וזה מה שיעיף לנו את הטיל בעוצמה לכיוון השני. אז אני סוגר פה את הפקק. ואנחנו גם נכין פתיל השהיה. פתיל השהיה זה משהו שיבער במשך כמה זמן ויכנס פנימה, יכניס את האש פנימה, אנחנו נשתמש בזיקוק יום הולדת, נכניס אותו פה לתוך הטיל. יפה, אז יש לנו פתיל השהיה, טיל מלא בחומר דליק. מדליק את הזיקוק. אוקיי, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, אוו! נהדר! אימאלה,
ראיתם איך זה הסתובב? כמה כוח היה לטיל הזה? הכל בזכות הבערה של האלכוהול. אז פעם הבאה שאתם משתמשים באלכוהול ג'ל, תזכרו את הניסויים האלה בזהירות. ועכשיו אני מציע שנלך לראות איך השרמנקה עובדת. אתם זוכרים פסל הטיסה מסתובב וזז? בואו נלך לראות אותו. נראה לי שכבר אורי העלה אותו עד למעלה והוא מוכן לפעולה. אני כבר ממש ממש רוצה לדעת מה אלעד השאיר לי במודיעין. תראו איזה יופי. וזה עומד על השולחן המרחב שעזרתי לו להכין. איזה יופי, תראו. איזה כיף. אז אני מקווה מאוד שנהניתם מהביקור כאן במוזיאון. אני מאוד נהניתי שבאתם לבקר. אני מקווה לראות אתכם בקרוב ולהתראות.